קווין רוחס, ואני רוצה להישאר בארץ, למרות שעשיתי בגרויות, למדתי 5 שנים בארץ, סירבו לנו את הבקשה, ועדיין מסרבים לנו אותה. וכל מה שאני רוצה זה ללמוד בארץ, להישאר פה, ולחיות את החיים שלי פה. עוד מעט ימלאו לי 10 שנים בארץ מאז שהגעתי לכאן בגיל 8, עם משפחתי, משפחה שהמדינה החליטה באכזריות לפרק כאשר גישה את אחותי לפני כ3 שנים לבדה לקולומביה. אני ג'נל, עוד מעט בת 17, בת לעובדים זרים ומועמדת לגירוש. מי היה מאמין שעכשיו, כשאני 1.5 שנה לפני סיום תיכון, אחווה כאב וצער כזה גדול. תדמיינו לכם מצב פה, אתם חסרי אונים, לא יודעים מה לעשות, מפחדים לצאת מהבית בגלל פחד מיחידת עוז, בגלל שההורים שלנו עובדים זרים, אז אפשר להתייחס אלינו כאל חפץ חסר רגישות, למה? Please, I'm begging you, Mr. Elie Ishai, to give Netanyahu to deport our kids. Mrs. Sarah Netanyahu, where is your promise that no one will be deported? ראש הממשלה הודיע שהחלטת הממשלה תאפשר למרבית הילדים להישאר בישראל. איפה הם עכשיו שמרבית הילדים מגורשים מישראל? בזמן שאלי ישי וראש הממשלה מדברים על גירוש של 700 ילדים, ללא הרף הם ממשיכים להביא אשרות עבודה למהגרים חדשים להגיע למדינה, מהסיבה מאוד פשוטה שזה עסק כלכלי, משתלם מכל מהגר שמגיע לארץ, גובים דמי תיווך בין 7,000 ל-30,000 דולר. אז מן הסתם, האינטרס העיקרי של חברות כוח האדם שמביאות אותם זה להביא מהגר, לגרש אותו, ולהביא 20 חדשים במקומו. אני מקווה שבעזרת השם שבפעם הבאה שנהיה כולנו כאן מכונסים, לראות לא אחד ולא שתי פרצופים מחייכים, אני רוצה לראות את כל הפרצופים מחייכים, ואז נוכל כולם ביחד לחגוג. תודה רבה לכולם ולהתראות. כל הילדים פה, בבקשה לרדת למטה, למדרגות, כל הילדים, לרדת למטה למדרגות.